אז מה קורה חברים, קונר מור גיימפסיי, והיום אני אראה לכם את העדכון שרוקסטאר עשתה. זה לא כל כך עדכון, אבל כן, אבל זה סוג של עדכון קטן שממש שווה. הוא מהשישי למאי עד ה-12 למאי. אז כן, אז בואו נתחיל. אוקיי, אז יש לנו את האופנוע הזה, דינקה אקומה, שהוא בהנחה של 50%. הוא מעוצב יפה, מעוצב מלאכותי כמו שאומרים. אני הייתי קונה אותו, לא יודע מה איתכם. אז בואו נעבור לדבר הבא, ויש לנו כאן גם עוד אופנוע, סידזו אקו. הוא מעוצב כאילו הוא נראה כבד, אבל הוא בנסיעה שלו הוא לא כל כך כבד. אני הייתי מתלבט אם לקנות אותו, כי המראה שלו לא משהו, אבל תעשו מה שאתם רוצים, כי הוא בכל זאת הוא חצי הנחה, אז כן. ובואו נעבור למכוניות. יש לנו כאן T20 שהיא גם בחצי מחיר, אבל אני לא יודע למה אני לא צילמתי גם את המחיר, אבל בערך הוא עולה 1,100,000 משהו כזה. אז כן, תקנו אותו, שווה לכם, אחלה אוטו, אחלה דריפטים, לא כל כך, אבל בסדר עדיין. תקנו אותו, ובואו נעבור למכונית הבאה. כמו שאתם רואים, יש לנו כאן את הסיריוס, שהיא גם ב-50%, וכן הייתי קונה אותה. גם תראו גם את העיצוב שלה, יש לה שתי דלתות נפתחות למעלה, שזה ממש יפה, וגם עיצוב יפה שאני מאוד אוהב. אז אני קונה אותה, לא יודע מה איתכם, אז בואו נעבור לרכב הבא. ואוקיי, זאתי הזנטורנו. כמו שאתם רואים, היא ב-$362, שזה ממש כלום. עכשיו לכל מי שאין לו כסף יכול לקנות אותה. וכן, הייתי ממליץ עליה. העיצוב שלה נראה יפה, אבל גם הנהיגה, היא נותנת את כל המהירות שלה, אבל בדריפטים היא קצת מאיצה, אבל הייתי ממליץ לכם תכלס לקנות אותה. אוקיי, אז בואו נעבור לדבר הבא. כמו שאתם רואים, השירות של אסטר בחינם, חוץ מכמה דברים קטנים, וגם של מכניק, אתם לא תצטרכו לשלם למכניק על יום אחד עד ה-12 למאי. אז כן, אז בואו נעבור לדבר הבא. כמו שאתם יכולים לראות, יש לכם הנחה של 30% על שתי השיפורים האלה שאני כרגע מראה. ואוקיי חברים, אז יש עוד דבר אחרון, זה לנד רייס והטיים רייס. מה זה הטיים רייס הזה? זה כזה שעון כזה שאתם הולכים לשם, זה מין כזה עיגול כזה ורוד על הזה, באיזה כביש, יש את זה בכל מיני דברים, כל מיני מקומות. אז יש כפול ארפי וכסף על זה, וגם על מכוניות, על מרוצים בפלייליסטים של אופנועים, אופניים ומכוניות. וזהו חברים, אז העדכון הזה הוא עד ה-12 למאי. אז תודה רבה שצפיתם, מקווה שנהנתם, תנו לייק וסאב ושתפו אם אתם רוצים, ונתראה בסרטונים הבאים, ויאללה ביי.